רגע, סליחה. די, כולם רוצים שתוריד חולצה, אתה רוצה להוריד חולצה? אני שואל אותו! רגע, פרידה, את מאשרת לו? כן, די. יופי, רגע, מריומה, יש איזה שיר מיוחד לדבר הזה? וואו, ברה. רגע, רגע, אל תשים. זה לא טוב. אומי גאד, אבל תנו כפיים, מישהו יותר לבן ממני. ברק, מה קורה? כמה זמן אתם יחד? עוד מעט שנה. אוטוטו זה יסתיים. רגע, ורציתי לשאול מי ביניכם האקטיבי ומי הפסיבית? אמרתי לך, יש לנו משחק מיוחד. יואו, מה המשחק? ממי, מה עם הוויס שלו? אפשר קצת לעשות את זה גברי? הכל שלי יותר גברי משלו. רגע, ברק, בוא נראה. ברק, אתה אקטיבי או פסיבי במילה אחת? אקטיבי. וואו, איך זה מעדד. רגע, עוד פעמיים אני גומרת. עוד פעמיים. רק אקטיבי. מה אתה אומר את הרק? יואי, סתומה כמה שיפה כמה. אוקיי, עוד פעם אחת ננסה להגיד רק אקטיבי. רק אקטיבי. יואו, עכשיו אני מבינה למה אתם מסתדרים. איזה אהבה. אבל רגע, יש תכנון של חתונה וזה וזה. איזה, אתה באמת. הוא באמת חתיך, תתנו לו כפיים. הוא באמת יפה, מה לעשות? בתאורה הזו של הקופת חולים שבדרך כלל עושה לא טוב אצלו היא עושה... אז מאיפה אתה במקור? מנופים. וואו! אין לי מושג, איפה אתה נשמע טוב. נוכל לעשות שם את החתונה שלנו אחרי שתתגרשו. רגע, מה זה קיבוץ? מושב? לא, אנחנו לא עד כדי ככה שיהיה. נו, מה זה? תמיד הוא עונה בד... מה לי, זה לא טיפול עכשיו. רק זה... זה יישוב? רגע, זה יישוב, כן. זה יישוב. טוב, עכשיו אני יודעת שאתם בבית עושים משחקים סוטים, נכון? וואי, סוטים רצח. כן, סוטים... סתם אמרתי. אוקיי, ומה המשחק הכי סוטה שעשיתם? אני מתלבש כמו פינגווין, כמו פנקייק. טוב, חברים, אחרי הערב הזה אני מאשפזת אותם, דו כפיים לברק. רגע.